כך שכתוב בזוהר שהחל משנת תפרש יפתחו שערי חוכמה והעולם יתחיל להתקדם ולעלות כמו יום שישי, אנחנו באלף השישי, כמו שביום שישי מכינים את הכל לקראת שבת, אז ככה אנחנו באלף השישי מכינים את העולם לקראת מלאה הארץ, דעה את השם, כמים לים מכסים, מכינים את העולם לקראת תיקון, לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, מכינים את העולם לקראת ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם, שזה חלק מתפילת ראש השנה והימים הנוראים, להכין את העולם לקראת תהליך, להכין את העולם לקראת תהליך שבו כל הרשע בעולם איננו, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, ועולת תקפוץ פיה, העוולה, היא תקפוץ פיה, כאילו היא תפחד, היא תשתוק, תהיה עוולה בהתחלה, אבל היא נחלשת, אין לה אומץ. והרשעה כולה כעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. אנחנו נמצאים בתוך התהליך הזה, דיברנו על זה, שאנחנו עכשיו ממש נמצאים, בלב התהליך. בלב התהליך שהרשע סוגר את פיו. דוגמה לכך שהרשע עוולת תקפוץ פיה, זאת העובדה שהיום נאצי אמיתי לא יגיד, הייתה שואה ועל הכיפק, וכך צריך להיות. מה הוא יגיד? לא הייתה שואה. נכון? נאצי אמיתי, הוא אומר לא הייתה שואה. למה לא יגיד, הייתה שואה, וזה הכי טוב? כי הרוע אין לו אומץ לומר את מה שהוא חושב בתוכו פנימה. לכן עולת תקפוץ פיה. ויש לנו תהליך של הרשעה כולה כעשן תכלה, כשאנחנו רואים היום את כל מדינות ערב, לבנון, סוריה, לוב, אלג'יר, תימן, טוניס, סודן, איראן, עיראק, כולם טובעות, שוקעות, מאבדות. כל ממשלות הזדון האלה הולכות וקורסות. הם הקראו ונפלו. ואנחנו קמנו ונתעודד. זה התהליך שכל הנביאים מדברים עליו, והזוהר קוצב לו תאריך, תפרש 1840, ודיברנו בשיעור שעבר על כך שיש 15 כותרות לאירועים שקורים מתפרש ועד ימינו, ודיברנו בשיעור שעבר על 7 מהם. אז בואו ננסה לעבור במהירות על 7. הראשונה, מה? שערי חוכמה נפתחו. הפרמטר שאיתו השתמשנו זה יודעי קרוא וכתוב. איך שלפני 180 שנה רק 10% בעולם ידעו קרוא וכתוב, היום זה 87%. וכשמי שמוביל לזה זה תמיד אנחנו עם ישראל, שכבר לפני 2000 שנה רבי יהושע בן גמלא פתח בית הספר בעם ישראל. כך כתוב בגמרא בבתרא, כל התורה מלאה בפשינתם לבניך. וכי שלך בינך, את פתח לו, לא משנה, חכם, רשע, טעם, שנודע לשאול, תפקידך כהורה לחנך את הבן שלך, לחנך את הדור הבא. על אברהם כבר נאמר, כי דעתי ולמן אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושלמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. אז מה שעם ישראל היה איתו מאברהם אבינו, העולם התפכח לפני 180 שנה, והתחיל ללמוד, ובתהליך, לא בבת אחת, אבל בתהליך, העולם מתחיל להבין שחייבים לפתוח את שערי חוכמה, וזה מה שאומר הזוהר, שנת תפרש, השנה, זה באמת השנה שהעולם מתחיל להיפתח, וזה התהליך הראשון, שהוא תהליך שאפשר ללמוד אותו, הוא מדהים, הוא מרתק, משקיעים בו טריליונים, עד היום, ורמת המידע בעולם הולכת ועולה. זה היה הנושא הראשון שדיברנו עליו. הנושא השני, טכנולוגיה. מתוך כך, העולם הוא ישתנה לגמרי מבחינת טכנולוגית. לא נדבר על
על חשמל ועל מים בברז ועל פלאפון, שמה שיש היום בפלאפון זה לא מה שהיה כשאני הייתי בן 18. בכלל לא יודע שהייתי בן 18 בכלל היה... לא... כשהייתי בן 18 לא היה טלפון נייד. לא היה דבר כזה. אנשים בכלל... מה, כאילו, מה יש חוץ לטלפון נייד? יש עוד משהו חוץ לטלפון נייד? כן, יש טלפון חוגה. זה היה. העולם זז. מכונית שמייצרים אותה היום, אין לה שום דמיון, חוץ מהצורה החיצונית למכונית לפני 15 שנה. זה עולם אחר לגמרי, מכונית אחרת לגמרי. אחרת לגמרי, זה לא יאומן. אני אומר, כי קניתי עכשיו אוטו חדש, אני יכול להגיד לספר לכם. זה עולם אחר. איזה קפיצה העולם קפץ אבל זה לא בהרבה תחומים. זה אין סוף תחומים, אז זה הנושא השני. שלישי? מה? תוחלת חיים שעלתה מ-40 ל-80, שזה מדהים, מדהים, אנשים מבינים מה זה. אדם חי 80 שנה במקום 40 שנה, כפול חיים. נוסף, מה? האוכלוסייה שיש בעולם, מתוך כך, יש היום בעולם, במקום מיליארד אנשים שלפני 180 שנה, יש היום בעולם 7.5 מיליארד אנשים. העולם יושב. איך יהיה מלא הארץ דעת השם אם הוא יהיה מלא ג'ירפות? למלא קופים, הוא לא יהיה, יהיה ג'ונגל, ג'ונגל שבו טורפים אחד את השני. והדבר נוסף, מה? כלכלת החיים שהיום ממוצע בישראל, לכל הפחות, וברוב מדינות אירופה זה בין 30 ל-40 אלף דולר תלג לנפש, תוצר לאומי גולמי נפש, זאת אומרת, אנחנו חיים באיכות. לפני 180 שנה זה היה לא 4,000, אולי 400, אולי 400, שזה אומר שאנשים חיים עם חולצה אחת כל החיים אולי. והרבה אנשים הלכו יחפים, לא הייתה תזונה. זה קשור כמובן אחד בשני, בתוחלת חיים, בתמותת תינוקות וכן על זה הדרך. חימום לא היה מזגן, חימום זה היה קושש עצים. אז זה בצד החומרי. נכון, אמרנו חמישה בצד החומרי, כשכל אחד מהם אפשר לכתוב עליו ספר. החמישה הנוספים אמרנו, נו. אמרנו שבצד הרוחני. אז הראשון היה? מערכות המשפט. כשפה מישהו קפץ אליי ואמר לי, היי, הרב, יש לנו בית משפט עליון עם כל הבלגן שלו. וזה נכון. אבל מערכות המשפט בעולם השתנו הרבה יותר קרובות היום למה שכתוב בתורה ובנביאים ובכתובים. בין אם זה בגניבה, בין אם זה בהכרת העובדה שיש צלם אלוקים לאדם, בין אם זה בפחות עונשים חייתיים. מה שהיום דאעש זה היה הנורמה. זה הייתה הנורמה בשלטון הטורקי, בשלטון הערבי, בשלטון המוסלמי. זה הייתה הנורמה. באירופה, דוקרב זה היה הנורמה. רשעות, אכזריות, יש ספר, אני מניח שחלק מכם קרא אותו, ספר מרתק. אני קראתי אותו בתור ילד, הייתי בטוח שזה אגדה. אבל לימים הסתבר שזה לא אגדה, זה סיפור שמשקף באופן מאוד יפה את המציאות. בין המלך ואני. מישהי קרא פה? אין, אף אחד לא קרא. יש. אז זה ספר שמשקף את מערכות המשפט באנגליה. איך הם שפטו? מה היה מה שנקרא משקל הראיות ומה היה סגנון העונשים. זה היה משהו מזוויע, מזוויע. דאעש נחשבים לאדם אנשי חסד ורחמים. וזה אנגליה. אנגליה של מלכי אנגליה לפני 200 שנה בערך. מזעזע. יש שם סיפור על רצחנות מטורפת. טוב, נחזור לזה תיקון אחד. תיקון שני. מה? לא שומע? דמוקרטיות. שהעולם פחות משטרי עריצות. משטרי עריצות, אנחנו מכירים קצת בימינו, אין הרבה, אבל יש קצת. יש לנו את צפון קוריאה, שרוב האוכלוסייה שם בתת תזונה. כן? ויש שם איזה אחד שמן, קים יל ג'ונג. משתולל על כולם. אנשים בורחים משם, יש לנו ונצואלה.
של צ'אבס, היה המושל, היה 50 מיליארד דולר בחשבון בנק, ורוב האוכלוסייה שם בתת רעב. כי יש דיקטטור, הוא אלוהים. ואותו דבר איראן, אנשים שם מתים כמו זבובים. אין מים, אין חשמל, אבל השליט, הוא, יש לו מספיק כסף לייצר נשק אטומי. זה דיקטטורה, ככה הייתה רוסיה לפני 30 שנה. לא היה לאנשים מה לאכול, אבל הם במרוץ החימוש האטומי. זה דיקטטורה. יש לנו קצת דוגמאות. כמובן, מדינות ערב שלידינו זה דיקטטורה. הרשות הפלסטינית זה דיקטטורה. כאילו דמוקרטיה, אין בחירות שם כבר כמה שנים. כמה שנים? 20 שנה. כל פעם דוחים מישהו. לא יודע אם ראיתם פעם את הווילה של אבו מאזן. מישהו פעם ראה את התמונה? בוא נאמר, זה וילה שלנתניהו לא היה דבר כזה, ולבנט ודאי אין. ולאף אבל הוא, שחי על נדבות, יש לו ארמון פאר שאין כדוגמתו אולי בעולם. זה דיקטטורה. זה דיקטטורה. הדיקטטור מותר לו, כל המקורבים שלו מקבלים את כל השמנת, וכל השאר אוכלים את כל הקש. כך קורה בעזה, כך קורה ברשות הפלסטינאית. זה כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ, אנחנו בתוך התהליך הזה וזה קורה. אז תזכרו שלפני 180 שנה כל העולם היה ככה. כל העולם היה ממלכות זדון. ממשלות זדון. ככה היה, ככה היה. עד שלפני התהליך מתחיל במהפכה הצרפתית, מתחיל יותר נכון בארצות הברית. אחר כך במהפכה הצרפתית, אחר כך זה בגלים. נלחמת העולם הראשונה זה היה קו השבר, שבו המשקל נטע לכיוון יותר דמוקרטיות, ומאז אנחנו בתהליך מתמשך. יש לי גרף בספר הנבואה שמראה את התהליך, איך המספרים רק בתהליך עלייה. זה דבר מדהים, דבר מרתק. יש רגע אחד של ירידה במלחמת העולם השנייה, כשגרמניה הפכה לדיקטטורה, את הדמוקרטיה. הפכה לדיקטטורה בזמן היטלר, ואחר כך חזרה לדמוקרטיה. אז יש איזו ירידה, עלייה, אבל בסך הכל המגמה היא כל הזמן בעלייה. אנחנו בתהליך. זהו, פה עצרנו, נכון? בפעם הקודמת? עכשיו השמיני. איזה דבר משמעותי, מדהים, קורה בכל העולם, בכל הגלובוס, מקצה לקצה, שהוא חלק מהתיקון הרוחני של העולם. זה מה שקורה כאן בחדר הזה. יש שיפור דרמטי, היסטורי, במעמד אנשים. שיפור מטורף. שיפור שאין לו אח ורע. מי שמתבונן, זה פשוט מהפכה. מהפכה. מהפכה עולמית, מקצה לקצה. מקצה לקצה, היו תקופות שנשים לא היו יכולות ללמוד באוניברסיטה. זה היה המציאות. המציאות שהיו מוכרים אותם כמו סחורה מיד ליד. שום יחס, שום כבוד, שום דרך ארץ, שום דבר. יש עדיין מדינות בעולם שזה קורה. שאבא יכול למכור את הבת שלו, בת 12, לאיזה זקן בן 80. למה הוא שילם טוב. נתן לו שני גמלים ונגמר הסיפור. יש מדינות בעולם שזה עדיין קורה. באפריקה שממערב לסהרה, כן? שסליחה, שמדרום לסהרה, אין נערה בת 12 שלא נאנסה. אין, זה הנורמה. ושם להיאנס זה גם איידס. זה העולם, זה העולם. בתרבויות שהן באמצע, נגיד מצרים, נושא הטרדת נשים הוא משוגע. הוא משוגע לגמרי. אישה לא יוכל לעבור ברחוב בלי שיטרידו אותה. אבל זה כאילו זה... העולם זז. לא רק זז בעבר, אלא זז בהווה ויזוז בעתיד. זה תהליך, תהליך שלם שהעולם עובר אותו בים של פרמטרים. אבל זה חלק מתיקון העולם, וזה גלובלי. זה גלובלי. וזה מתמשך. ובין השאר זה שאתם יושבות כעת ולומדות, זה דבר שלא היה לפני 20 שנה. המציאות שבנות יושבות ולומדות ברצינות, עומק, ולא רק את ההלכות שהן חייבות אותן לעשות.
וזה תהליך שילך והתעצם. בדור של הבנות שלכם זה יהיה הרבה יותר עוצמתי. והרבה יותר חזק. והלוואי, ואתם כולכם או חלק מכם יהיו רבניות שיובילו את זה קדימה. זה חשוב מאוד, להתמלא, לדעת, להיות שייכת. זה הרבה יותר נכון שנשים יובילו את המהפך הזה. זה מהפך מאוד משמעותי שקרה, קורה ויקרה. וזה מאוד חשוב וצריך לחזק אותו. אבל זה תהליך, הוא גלובלי. שווה באמת שיעור שלם על הסיפור הזה. יש כמה גלים בפמיניזם העולמי, כן? חלק מהם חיובים, חלק מהם יש בהם תהליכים שליליים, כן? שזה היה, יש פמיניזם כזה שבא, אומר שאני אהיה כמו גבר, אז אני אהיה טובה, כן? יש פמיניזם שאומר, הדבר שהכי עוצר את האישה בחיים זה המשפחה, אז הכי טוב לא תתחתן. יש כל מיני גלים, כל מיני קליפות בתהליך הזה, אבל התהליך בבסיסו הוא תהליך חיובי. הוא לא תהליך שלילי, הבסיס הוא תהליך חיובי. כמו כל תהליך שכבר ראינו זה מקודם, בכל אחד מהתהליכים האלה יש תמיד פרי וקליפה. ולמרות שיש פרי וקליפה, כולם קונים את הפרוסים. ולא אומרים, יש פה קליפה, אני לא אקנה. קונים את הפרי, את התפוז עם הקליפה, את הקליפה שמים בפח, ואת התפוז אוכלים. אז גם בתהליכים האלה אנחנו צריכים להיות מודעים להם. עוד זאת, זה תהליך מאוד משמעותי שקורה בעולם. מה זה? למה? כי היא צלם אלוקים. ההלכה אומרת, אדם חייב לאהוב את אשתו כגופו ולכבד אותה יותר מגופו. זאת ההלכה. ההלכה אומרת, היא צלם אלוקים. היא לא סמרטוט. היא לא דבר שיורקים עליו, דורסים אותו, מעליבים אותו, פוגעים בו, מכים אותו. זה לא הדרך הנכונה. באסלאם, יש בקוראן, אם אתה רוצה טיפה לצלול פנימה, מוחמד אומר למאמיניו, לפני 1,300 שנה, כן, שנת 634, משהו כזה, למניינם, הוא אומר להם, זה לא נכון מה שאתם עושים. מי שנולדה לו בת, קובר אותה חיה. זה אכזרי, לא טוב ככה לעשות. אתה קורא אותם, אתה משוגע. אבל זה היה נועל. מי רוצה בת? אחר כך פילם לדוניה. לגדל אותה, ולהכיל אותה, ויאנסו אותה בדרך. נגמור אותה כשהיא תינוקת, ונגמר את הסיפור. נשמע לכם הזוי, אה? הזוי? לגמרי. יש בעולם, יש דוח של האום של היום. הרי בעולם, בטבע, אלוקים ברא, שיש נולדות מכל לידה, בכל, נגיד, בכל מדינה, 49.8% בנות ו-50.2% בנים. למה זה? מה הסיבה? מאוד פשוטה. כי תוחלת החיים של נשים יותר משל גברים. אז לכן, כדי ליצור איזון שלם, נתנו את האלוקים ברא בעולם את ה-0.2% הפרש בין זה לזה. אבל בחברות שבהם אין ערכים ומוסר, כמו מי רוצה בת, אז או שהורגים אותה כשהיא קטנה, כך היה באימפריה הרומית. אריסטו כותב, זה מוסרי. אתה לא יכול לחייב את ההורים לגדל את הילדה שלהם. להאכיל אותה, להשקוט אותה, לטפל בה, למה אתה יכול, איך אתה יכול לחייב אותם? מה, אתה יכול לכפות עליהם? אז יכולים לקחת אותה, לשים אותה בפח אספה. זה בסדר גמור. מזעזע, נכון, אני יודע זה מזעזע. ביפן היו מניחים לתינוקת מטפחת רטובה על הפנים, וזה היה נגמר הסיפור בשקט, חסים אותה בשמחה ורודה והכל נגמר. שנייה אחת, היום חסרים בעולם 80 מיליון נשים. זה לא רק במזרח הרחוק, זה גם ברוסיה. יש מקומות בעולם, וזה... זה עדיין... אבל היום זה טוב! היום זה טוב! יש מדינות בעולם שזה היה שערוריה.
פשוט שערוריה. יש מדינות בעולם שכמעט אין נשים. יש מדינות בטיבט, באזור ההימלאיה, שאישה אחת התחתנת עם ארבע אחים, כדי שאין מספיק נשים. כי כשהן ילדות, שמו אותן במקום הראוי להן. זה הזוי. היום אנחנו לא מכירים את זה, היום זה נשמע לנו לא אמין. לא יכול להיות, אתה לא רציני הרב. אבל אלה עובדות. אנחנו בתוך תהליך של תיקון. מיותר לומר שבעם ישראל הדבר הזה היה פשוט טירוף. לא קיים דבר כזה, אין מציאות כזו. אבל זו מציאות שקיימת בהודו, קיימת בסין, קיימת במיוחד בסין, ששם הייתה מדיניות הילד אחד. אם ילד אחד, שיהיה בן, מה פתאום בת. אתה מנסה לנהל את העולם במקום הקדוש ברוך הוא, יוצא לך בסוף עיוותים. עיוותים שקיימים בעיקר בעולם השלישי, פחות נמצאים בעולם המערבי, שהוא הרבה יותר מתוקן, הרבה יותר מתוקן. בתחום הזה ובתחום אחר, אבל זה תהליך שאנחנו רק באמצע שלו, עוד לא סיימנו אותו. הוא מתקדם, מתקדם והולך. בגדול ובשורה האחרונה להבנה שאישה היא צלם אלוקים. נקודה. ועברה אלוקים את האדם אצלנו בצלם אלוקים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. זה צלם אלוקים, ככה אומרת הגמרא. זכר זה רק חצי, נקבה לבד זה גם חצי. בנישואים זה הופך להיות צלם אלוקים שלם. זה תהליך תיקון שהעולם עובר אותו, ובגדול, וכל אחד אי אפשר לפספס אותו. אז זה הנושא השמיני. תשיעי בנות. איזה עוד מהפכה העולם עובר? משמעותית, חברתית, מאוד גדולה. ענקית, ענקית, אי אפשר לפספוס אותה, מדהימה, מדהימה, פלאית. לא יישא גוי אל גוי חרב ולא אל גדוד מלחמה. כן? אם יש הזכרתי את זה פעם שעברה, אני רוצה להזכיר את זה גם עכשיו, מאוד חשוב, שנת תשנ"ב. היה... נחתם הסכם שנקרא סטארט אחד. סטארט אחד שבו נחתם הסכם בין המעצמות, בין ארצות הברית לרוסיה, אז הייתה ברית המועצות, חתמו עליו הרבה מדינות בעולם, שבמסגרתו פורק 80% מהנשק הגרעיני, הכימי והביולוגי. 80%. אם יש למדינה פצצת מימן, עולה איזה מיליארד שקל, או חצי מיליארד שקל, או דולר, לא יודע כמה זה עולה, אין לי מושג, אבל הרבה, נכון? יש ארסנל של פצצות כאלה, מפרקים אותם, ומשקיעים את הכסף בחינוך, בתחבורה, ברפואה, בכלכלה, זה מה שקרה, וזה עולמי. היום העולם לא נותן לארצים, בדרך כלל דיקטטורה, תראו מה עושים לאיראן. העולם בגדול חונק אותה. לדעתי לא מספיק, לדעתכם לגדול גם לא מספיק, אבל בגדול העולם לא נותן לה, לא ניתן לכם. תראו מה עושה לקימיל ג'ונג, עוד דיקטטור. רוצה לפתח נשק גרעיני, לא נותנים לו. לא נותנים לו. כן. הוא קורא, השאלה היא מצוינת, את שואלת, איך זה קורה? הרבי מחב"ד מסביר בשיחה פרשת משפטים באותה שנה, הוא אומר, זה רוחו של משיח. יש משיח הפיזי, שלום, שמי משיח, זה אחד, כן? ויש, כאילו, הבן אדם, הנה מלכך יבוא לך, צדיק ונשר, רוכב על חמור. זה הפיזי. אבל יש את הדמות שלו, את הרוח, רוחו של משיח, שהרוח הזאת משנה את הרוח העולמית. החמישייה הבאה שנדבר עליה, זה מה שקורה לנו במקביל לכל התהליך הזה. שהוא למעשה הקטר המוביל. יש גאולה לעולם, משיח זה לא גאולה לי, לך, לך, זה העולם משתנה. כל דברי הנביאים מדברים על זה שהעולם משתנה בתהליך הגאולה, נכון?
אז חלק מתהליך שינוי העולם זה התהליך הזה. איך יעשו כולם אגודה אחת אם רצחו אחד את השני? כן? יש תהליך, התהליך של תיקון עולם, שבו העולם מבין שסכסוכים לא פותרים בנשק, שזה קם חבר הלאומים, לא כל כך הצליח, אז קם האום, לא תמיד מצליח. יש הרבה קליפות באום, נכון? אנחנו מכירים את הבעיות, אום שמום הזה. אבל בסוף, שפיכות הדמים בעולם הולכת ויורדת כל הזמן. יש, לא שלא נהרגים אנשים, יש מלחמות. אבל מי שיסתכל כמה אנשים נהרגו ב-70 שנים האחרונות במלחמות, ימצא שנהרגו כמה? 5 מיליון. שזה זניח. סליחה על המשפט, 5 מיליון זה בני אדם, זה לא בני אדם. אבל ביחס ל-80 מיליון שנהרגו במלחמת העולם השנייה, ולעוד איזה 10 מיליונים במלחמת העולם הראשונה, והמלחמות היו מלחמות של 100 שנים, מלחמות של 30 שנה, מלחמות אין סוף, שפיכות, העולם היה מלא שפיכות דמים. מלא, מסעי, האימפריאליזם הבריטי. האימפריאליזם הבריטי היה כרוך בשפיכות דמים מטורפת. נכנסו לאוסטרליה, הם הרגו את כל הבורגג'ינים, כל הילידים, מה שנקרא. הם נראו ביניהם חיות, כמו קנגרו. כשהאמריקאים נכנסו לארצות הברית, כן? הם חיסלו את כל האינדיאנים. חלק חיסלו אותם במגפות, חלק חיסלו אותם בפועל. כשהמקסיקנים חסו, כשהספרדים חסו למקסיקו, מה הם עשו? הם טבחו את כולם. טבחו. זו הייתה המציאות. היום הם פציפיסטים, יישר כוח. אבל צריך לזכור, העולם היה מלא שפיכות דמים. המונגולים שטפו את העולם בדם. היום העולם אומר, לא, די, חלס, מספיק. לא יישא גואל גואל חרב, אנחנו רואים את זה בעיניים, איך זה קורה. בגלל המוסריות הזאת, מה? מי? בראל נהרג. אז אנחנו חוזרים לשאלה הקבועה שכל הזמן צפה בחדר האוויר, והיא חשובה וטוב שאת מציפה אותה. יש לה תופעה הזאת גם קליפה. הסכמי אוסלו זה אחת הקליפות, שאתה עושה, שאתה כאילו מקדים את המאוחר. עוד לא הגיע הזמן, אתה... הלוואי שיש שלום בינינו לבין הערבים, אבל לא באופן ובצורה שזה נעשה. ולא שאתה עושה, אתה נתן לנחש את האפשרות לנשוך. זה מה שהיה בהסכמי אוסלו. אבל על התהליך העולמי אי אפשר לשכוח. זה מה שאומר ישעיהו, זה מה שאומר מיכה, זה מה שאומר צפניה, זה מה שאומר הושע, זה מה שאומרים כל הנביאים. התשובה ברורה לך? מניחה את דעתך או רק ברורה? השאלה מה, לא, אז ברגע את האמריקאים. מה אומר ישעיהו? זה מה שחשוב לנו עכשיו, נכון? לא מה שאומר ביידן. מה אומר ישעיהו, זה חשוב, נכון? מה אלוקים אמר לישעיהו? וזה חלק מהתפילה שלנו שאנחנו מתפללים בראש השנה. ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלב שלם. כי אז להפוך אל העמים שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד. זה לא שכולם עובדי השם, כל אחד בפינה שלו. אלא מכל העולם יוצרים מרקם אחד. ולעובדו שכם אחד. זה התהליך אליו אנחנו צועדים, ואי אפשר שלא לראות איך אנחנו צועדים לקראתו. סגור? לא מה. סגור? מה כן? לפני השאלה. סגור או לא? צריך לצעוק תודה להשם. כן או לא? צריך לצעוק תודה להשם? נו. ברור. אז זה ראש השנה, יש לנו גם את זה וגם את זה.
למשל, הדברים הנורא עצומים שקורים. סודנים. לא, אני חושב שהתהליך שקורה הוא בשוליים. אני מסכים שזה תהליך נורא, הסודנים האלה, אבל צריך לזכור שמהסודנים כבר שני שליש החזירו אותם חזרה לסודן. נשאר פה שליש, גרוע מאוד. אבל בוא נתפוס פרופורציה. יש תיקון ויש בשוליים תקלות שמתקנים אותם תוך כדי תנועה. כן? יש תקלות בשוליים. אנחנו צריכים לראות את המקרו, חצי הכוס המלאה, או 90% הכוס המלאה, לא להתעלם מהחלק החסר שבכוס, לא להתעלם. כי אז זה סתם זכיחות. וצריך לפעול ולהשקיע בו אנרגיה, אבל לא לפספס, לדעת את החצי הכוס המלאה. זה רבי עקיבא. הוא רואה את השואלים יוצאים מקודשי הקודשים, הוא לא מאבד את הראש שלו. הוא צוחק, הוא אומר, בסוף ילדים ישחקו ברחבותיה. יש שואלים, מטפל בהם. אבל המגמה צריכה להיות לצחוק, לא לבכות. רגע, יש פה שאלה לפני כן? את שאלת? תשאל? כן. אפשר לראות את זה בעיניים. כן, כן, בעיניים. איך? לפני 1,000 שנים, העולם כולו היה אלילי, או רובו היה אלילי, לפני 2,000 שנה ודאי, נכון? כן או לא? כן או לא? בטח שכן. היום כמה אחוזי אלילות יש בעולם? כמה? 5? אולי. זאת אומרת, העולם זז, שאתה אומר, באלילים קורות כרטון, זה קורה. זה לוקח זמן, זה שינוי עולמי לא קורה ביום. שינוי עולמי זה תהליך שדורות עד שזה עובד, אבל זה עובד. זה קורה. שבת שעם ישראל נתן לעולם, היום זה עולמי. עולמי. המוסלמים ימצאו אותה, הנוצרים ימצאו אותה. העולם ימצא אותה. היחס לאדם כצלם אלוקים זה עולמי. לא אוכלים יותר אדם. פעם היו אוכלי אדם. אגב, אוכלי אדם לא רק באפריקה, היו גם באירופה. לא אוכלים יותר בני אדם. למה? מה רע? כמו כבש, מה הבעיה? העולם מבין, זה לא יכול להיות. אין יותר עבדות. זה עולמי. עולמי. עבדות זה ארצות. מה זה עבדות? זה רוע. זה ניצול. זה עולמי. העולם משתנה. מעשנים נרגילה. המצב הוא שאנחנו בהתקדמות מתמדת. מה שלך זה הנחת יסוד, ברור שאני גר פה בארץ ואני בת חורין, להורים שלך זה היה חידוש, נכון? לסבא שלך אולי זה היה חידוש. מה שלך זה יהיה חידוש, לנכד שלך זה יהיה סבתא, תירגעי, נכון? אז זה כל דור, יש לו את המשימות שלו, ואנחנו בסך הכל במגמת עלייה. תמיד יש מגמת עלייה. מה היה? המטרה היא שהעולם כולו יהיה מתוקן, שהעולם כולו יהיה מלא אהבה ואחווה, שלום ורעות. שנהיה שכם אחד, שכולם יקרו בשם השם, שכולם יהיו מלאי דעה, שכולם יהיו מלאי נבואה. ישפוך רוחי על כל בשר וניבאו בניכם ובנותיכם. בטח. אבל זה לא משנה, גם שיש יעדים רחוקים, אנחנו שמחים ביעדים הקרובים. לא בגלל שלא הגעתי לסוף, אז אני עכשיו אהיה בדיכאון. אני שמח על הצד שלי, אני עוד יותר שמח על הצד של הבן שלי, ועוד יותר שמח על הצד של הנכד שלי.
ברור? כל דור והמשימה שלו. עוד שאלות? נכון, אבל בשביל זה יש תנ"ך. יש דברי נביאים, ודברי הנביאים אומרים שהעלייה לארץ זה פרי ולא קליפה. ובניין ירושלים זה פרי ולא קליפה. ושחרור משעבוד מלכויות זה פרי ולא קליפה. כל התפילה מלאה מזה. וכל התורה, וכל דברי הנביאים מזה, וכל התורה מלאה מזה. אז זה לא יכול להיות קליפה. מה? הפרי והקליפה הם צמודים אחד לשני. הם גם דבוקים אחד לשני, אבל בתפוז את יודעת מה הפרי ומה הקליפה, נכון? גם בתהליכים שאנחנו עוברים אותם היום, אנחנו צריכים ללמוד כדי להבחין מה הפרי מהקליפה. זה מעורבב. זה תמיד מעורבב. כותב אור החיים הקדוש, זה מאז חטא אדם הראשון, יש תערובת עץ הדעת טוב ורע. אפילו בלימוד תורה יש לך טוב ורע. באוכל יש טוב ורע. בכל יש טוב ורע. ואנחנו אמורים באמצעות עץ החיים לברר מה הטוב ומה הרע. בשביל יש לך את דברי הנביאים שעוזרים לך לדעת האם עלייה לארץ היא טוב או רע. משה אומר שזה טוב, אז זה בסדר. בסדר? כן, בבקשה. שאלה מדהימה. אני אחזור לשאלה בשביל לטובת כולם. איך יש נסיגה בערכי המשפחה? שאלה גדולה, חשובה, באמת שווה שיעור בפני עצמו, אבל אני אתן אותו בתמצית. זה קורה לאדם פרטי, וזה קורה לעם. באיזה גיל אדם עושה חטאים? בדרך כלל, בגיל הנערות, נכון? זה הגיל, בני נוער, עושים פורקים עול, נכון? סוג של. ניקח את אי הנעורים. למה זה קורה? כי הם נהיו יותר קטנים, הם נהיו יותר גדולים. התשובה היא, הם התבגרו, נכון? הגיעו לגיל, גיל העשרה, היצרים עובדים בתוכם, נכון? היצרים עובדים בתוכם. ואז יש התנערות, זה נערות. התנערות מהאחריות, מהחוקיות, כי היצר חזק מדי, נכון? למה הוא חזק? כי הם נפלו או כי הם צמחו? כי? עוד פעם? צמחו. כי כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אלא מאי, תוך כדי תנועה אדם מתבגר, נהיה בחור, נהיית בחורה, בוחרים את הדרך ועוזבים את הרע. תהליך צמיחה מטבעו מביא חוצפה. וסימן לגאולה מה הוא? חוצפה. הוא לא שלילי, הוא חלק מתהליך הצמיחה. כשיהיו לך ילדים, את תראי אותם. בגיל קטן, כל מה שתגיד, כן אמא, לא אמא, הכל בסדר. יגדל קצת, על כל מה שתגיד, יגיד לך, לא. ואת מה תעשי? תשמחי. סוף סוף הוא התבגר, הוא אומר לי על כל דבר לא. יש גיל של הלא, נכון? כל אימא יודעת. הבת תגיע לגיל 12 או 13, אני לא מאחל לכם, אבל זה מכין אתכם רק. פתאום הולכת עם סלעה יותר קצרה, פתאום היא פחות צנועה. היי, בינתי, מה קרה לך? לא, אימא, זה יותר יפה, זה המודה. ואת משתגעת, מה זה הדבר הזה? אבל זה חלק מתהליך הצמיחה שלה. שצריך כמובן לנוות אותה למקום החיובי. היא צומחת, היא גודלת, היא מודעת לנשיות שלה. זה יכול לצמוח במקום בריא, במקום לא בריא, וזה מה שקרה לעם ישראל. מתי עם ישראל עושה את העגל?
כשהוא נהיה חלש או כשהוא חזק. קיבל עושר, יצא עבד מבית כלא. יש משל בחז"ל, יש משל בגמרא, משל לבן שאביו הרחיצו, שחו, נתן לו להתקלח טוב, בושם טוב, אוכל טוב, נתן לו ארנק תפוח כסף, שלח אותו לרחוב הראשי בעיר. מה הוא יעשה? מה הוא יעשה? מה יעשה הבן ולא יחטא? אומר משה, ריבונו של עולם, הוצא את העם של עבדים ממצרים, בסדר? הולך אתכם קוממיות, ובני ישראל יוצאים ביד רמה, הבאת להם כסף לרוב, אוכל, סלב, מן, איך לא יעשו עגל? איך לא יעשו עגל? כי טיפחת אותם. וישמן ישורון ויבעט. אז מה המטרה? שישארו נכים כל החיים. ככה המטרה, שישארו פצועים ממצרים, בגוף ובנפש. לא, התהליך הוא, תצמיח אותם, תחזק אותם, תן להם עוצמה, תן להם כוח. אנחנו יודעים שהם יחטאו והתאפסו וימשיכו בכל הכוח קדימה. זה היה תהליך יציאת מצרים, נכון? כן או לא? זה התהליך בגידול ילדים, נכון? כן או לא? אל תיבהלו שיעשו לכם בעיות בבית. טבעי. אל תפחדו. זה קורה, קרה גם לי. לא נעים להראות לכם תמונות שלי מגיל 18. לא נעים. אבל זה חלק מהתהליך. חלק מהתהליך. הצמיחה זה תהליך הגאולה. איך עם ישראל יצא ממצרים? עכשיו מהגלות. עם פאות ועם ציציות? כן או לא? מה שנתן לנו את הכוח לצאת הוא תהליך מבהיל, אבל נכון. אלוקים החליט לשחרר את הדיקטטורות בעולם. הייתה לפני 150-180 שנה מניציפציה. מה זה מניציפציה? שוויון זכויות. אומרים ליהודים, צאו מהגטו. יש לכם שוויון זכויות. בכמה יהודים הכי חכמים מהעולם? פי כמה יהודים יותר חכמים מהעולם, בנות? 125. יוצא יהודי מהגטו, עד הורי מהסנדלר ורוכל, אומרים לו, האוניברסיטה פתוחה לפניך. הוא בא עם הפאות, עם הציציות, הוא לומד מתמטיקה. בתוך שבוע הוא עוקף את כולם. תוך שבועיים, פתאום רואים איזה סופרסטאר. וככה בפיזיקה, וככה בביולוגיה, וככה בכימיה, וככה בכל תחום. אומר, אתה רוצה להתקדם להיות דוקטור? תגזור את הפאות, תקצר אותם בחצי. הוא אומר, לשם שמיים, קידוש השם, וזה, כלומר, אומר את הפאות בחצי. אתה רוצה להיות דוקטור? תכניס את הציציות בפנים. אתה רוצה להיות פרופסור? אתה צריך להתנצר. אתה רוצה להיות רקטור? חייב. חתן עם אחת משלנו. זה היה התהליך לפני 180 שנה. המציפציה הכתה בנו קשות. בגרמניה, בצרפת, מה קרה הדור אחר כך? פתאום כל השורה הראשונה באוניברסיטה, מה הם? מה הם? מה זה עושה? מה זה עושה? תצעקו! תצעקו! קנאה, אנטישמיות, היטלר! אתם שולטים על הבנקים? רוטשילד? אתם שולטים על הרכבות? הירש?
אתם שולטים על העיתונות, אתם שולטים על הוליווד, אתם תופסים את העולם. זה הרי התמונה של הנאצים, נכון? מה זה הקריקטורה של הנאצים? היהודי החמדן ששולט על העולם. זה הפרוטוקול של זקני ציון, זה המייקאמפ. ההצלחה, הסופר הצלחה, גירשה 30% מעורכי הדין בגרמניה, היו יהודים. 30%. מספרם אוכלוסייה היה אולי אחוז. אבל בעורכי הדין, 30%. הכלכלה, המדע, מי שדחף אותם קדימה, זה היהודים. תוצאה, אושוויץ. התוצאה של אושוויץ, מדינת ישראל. כי כשיהודי יצא כבר מהגטו, הוא לא יחזור לגטו. הוא חייב לצאת את הכוחות, יצאו הכוחות החוצה, נכון? אבל הוא מסתבר שבווינה זה לא הולך. איפה אני יכול להביא את כוחותיי מן הכוח אל הפועל? יפה, מדינת ישראל. אז תהליך הגאולה הוא עובר דרך החוצפה. דרך העגל. זה המסלול. יש לך מסלול אחר? אני אשמח לשמוע. ככה היה בבית שני. חכמנו אמרו חוץ, פייסגה ידעו מה אמרו. אבל זה תהליך צמיחה. אבל הכותרת של כל התהליך זה לא זה שהתנצר. ולא ההוא שתחיל עם גויה. כותרת התהליך, עם ישראל חי. עם ישראל חוזר לחיים. בדרך יש מחירים. האמת כאן ברור? העולם בדרך לגאולה. גם בתחום הזה של המשפחה, או של הלהט"בים, זה ביטוי של חוצפה או של מימוש עצמי, כן? אני חושב שזה הבעייתיות בנושא המשפחה בעולם היא יותר שייכת לקליפה מאשר לפרי. אבל הפרי שמסתתר תחתיה זה סוג של מימוש עצמי. אני רוצה לבוא לידי ביטוי. לא למדו איך מידות, איך לכבד, איך לחיות ביחד בבית אחד, איך לכבד אחד את הרצון של השני, זה מחייב הרבה ענווה. כי בדרך כלל שאדם הוא מקבל עוצמה, קשה לו להתחתן. הוא, יש לי דעות, יש לי רצונות, יש לי מימוש עצמי, יש לי זה, מימוש עצמי הוא בדרך כלל סותר חיי המשפחה. אבל אנחנו כן רוצים מימוש עצמי, וצריך מימוש עצמי עם ענווה. וזה נוסחה שאנחנו מכירים אותה, אנחנו חיים אותה. שאדם לא מבטל את עצמו בשביל חתונה, הוא מממש את עצמו בחתונה. שזה נוסחה מנצחת. וזה כנראה המשימה שלנו כלפי העולם, ללמד את העולם איך עושים גם מימוש עצמי, גם ענווה. זה לא פשוט. הרי הכלל באקדמיה, כמה שאתה יותר, כמה שיש לך תואר יותר גדול, יש לך פחות ילדים. תואר ראשון, יש שני ילדים. תואר שני, ילד אחד. פרופסור, כלב. ככל שהוא אולי יותר, יש לו פחות ילדים. הוא יותר בעד הפלה, יותר בעד צמצום ילודה. כי ביום החולך ממנו, מות תמות. עץ הדעת, כמה שאתה אוכל יותר, מות תמות. אז מה, אין תוכל, אז מה, תהיה טיפש? אני אומר לכם את זה במשפט אחד. יש משהו שונה מעץ הדעת, קוראים לו עץ החיים. עץ החיים, אומר הארי, החיים גימטריה חוכמה. החוכמה תחיה בעליה.
אם אדם לומד את עץ הדעת, ככל שהוא לומד יותר, הוא פוחת תורצי חיים. אם אדם לומד את עץ החיים, ככל שהוא לומד יותר, הוא יותר רוצה חיים. משהו להמחיש, באופן חד ומעצבן, רוצות לשמוע, אבל זה מעצבן. מי האדם הכי חכם בחברה הנוצרית? הכומר. כמה ילדים יש לו? אפס. מי הכי חכם בחברה היהודית? נגיד הרב, בסדר? לא נעים. כמה ילדים יש לו? 10. פה החוכמה הביאה אותו לחיי פרישות, פה החוכמה הביאה לו חיים. ברור? זה עץ הדעת, זה עץ החיים. הדעת, כי ביום החולך ממנו מות אמות. המטרה שלנו ללמד את העולם, לאכול מעץ החיים. איך אתה גם לומד וגם 10 ילדים? איך את גם לומדת וגם יש לך בבית מלא חיים, מלא שמחה, מלא ילדים? זה החוכמה. לא או-או. לא דעת שאומרת, תצמצמו את הילודה, העולם נחנק. לא אקדמיה שאומרת, תקדמו את ההפלות, העולם זה, אי אפשר שיהיו ילדים. זה עץ הדעת. אנחנו רוצים עץ החיים. טוב, נחזור למסלול. אז אנחנו עכשיו באיזה? מה? תחזרו לכל החמישייה האחרונה. מערכת המשפט, תיקון מערכת המשפט. דמוקרטיה. מעמד האישה. מה? מה זה? פחות מלחמות, זה התשיעי. והעשירי? נו, תגידו אתם. דיברנו על זה, אני חושב. עבדות, אין בעולם עבדות. העבדות עברה מהעולם. אני חוזר ואומר על מה שאני אומר לכל אורך שני השיעורים, זה והקודם. כל משפט כזה הוא כותרת לספר שלם. אם יורדים לרזולוציה. אבל אני, מה שחשוב זה לא הספר, לא הפרטים. מאוד חשוב לנו שנראה את המקרו, את הכותרות, את התהליך העולמי שקורה. ברור, יש פרי, יש קליפה, אתם כל פעם, בכל נושא אנחנו יכולים לציין את הפרי ולציין את הקליפה, וזה חשוב לסמן את הקליפה כדי שלא נתבלבל, לא נאכל את הפרי יחד עם הקליפה. אבל יש פה תהליך מאוד משמעותי. שהעולם תרבותית, חברתית, משתנה. כן? עכשיו יש עוד 5. 5 האחרונים. זה 5 שקשורים בתהליך שהעם ישראל עובר. אתם חייבות לדעת זה לבד. לשרוק את זה גם תוך כדי שנה. ב-180 השנים האחרונות קורה תהליך מדהים של עלייה. זאת אומרת, התהליך העולמי הוא מקביל לתהליך הישראלי. בשנת תפרש, מספר היהודים בארץ ישראל הוא 6,000. 6,000 יהודים, ממטולה עד אילת. לא היה מטולה ולא היה אילת, כן? אבל 6,000 יהודים. שזה פרומיל מהעם ישראל. 99.9 יהודים נמצאים בגלות. לפני 100 שנה, סוף מלחמת העולם הראשונה, תפרש עין ח' בערך 1918 למניינם, 60,000 יהודים בארץ ישראל. זה אחרי העלייה הראשונה, אחרי תהליך לא פשוט. כן? 60,000 יהודים, הצהרת בלפור. קום המדינה, קפצנו שוב פי 10, 650,000 יהודים. כן? תוך 30 שנה. זה לא יאומן. היום שוב קפצנו פי 10, כמעט 7 מיליון. שזה כמעט 50% מעם ישראל. התהליך ברור? התהליך ברור? כל הנביאים מדברים עליו.
הוא מדבר על כך שעם ישראל חוזר ממוות לחיים. מפיזור ב-102 מדינות, שהנביא מדמה את זה לגוף אדם, ענק כזה, כן? שנחתך לחתיכות, אצבע פה, אצבע שם, לב פה, ריאות שם, עיניים שם, אוזניים שם. כשזה מפוזר, הוא לא יכול לחיות, נכון? התהליך הוא לחבר את כל העצמות העצם אל עצמו, לקרום אור, גידים, נשמה, יש עם. קורה? יקרה? ברור. יש נבואה, עוד אקבץ עליו ונקבציו. אלוקים לא עושה חצי עבודה. הוא מהר לגואלנו גאולה שלמה למען שמך. הדבר השני שאנחנו יכולים לראות בדור שלנו, שהוא פלא שאין לו אח ורע. היינו עם סמרטוט? לגמרי סמרטוט. יש תיאור ששמעתי אותו מחבר, פה בצפת, רחוב אחד מעלינו, רחוב ירושלים, בפרעות תרפ"ט, נכנס ערבי אחד, לבית מלא יהודים. יש שם עליי 30-40 אנשים. תרפ"ט זה 19 שנה לפני קום המדינה, לפני תש"ח. מה היהודים עשו? בית מלא יהודים, ערבי אחד, מה יעשו? מה? יירו עליו. יקחו סכין מטבח, ישבור עליו כיסא. מה הם עשו באמת? ברחו. ברחו לפה, ברחו לפה, ברחו. אחד! והוא רצח, ואנס, ופצע, פצע וחתך ידיים ורגליים, ויצא ולא קרה לו כלום. הזוי, נכון? הזוי? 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 ככה היה בכל העולם היהודי? ממתי יהודי מגיב שפוגעים בו? 1880 שנה, כך הגבנו. איך הגבנו בשואה? כך. בגרוס ספרד? כך. בפרעות תח ותת? כך הגבנו. פעם הגבנו אחרת? זו הייתה התגובה. לפני 150 שנה, כשהתחילו לדבר על עלייה לארץ וציונות, היה פרופסור אחד בבית המשפט העליון של גרמניה, יהודי, שאמר, מי שרוצה לעלות לארץ ישראל, צריך לאשפז אותו בבית משוגעים. הוא מסוכן לחברה! יהודים יכולים להילחם ולהקים מדינה? יש דבר כזה? אין, נגמר, איבדנו את השריר הזה, הוא לא עובד יותר. השריר הזה כבר מנוון. נו, ובית השח, מה קורה? פתאום צומח בתוכנו אריה. אריה צומח בתוכנו. כזה אריה שואג שכולם בורחים. כך בקום המדינה בבית השח, מלחמת העצמאות, כך במבצע קדש, כך בששת הימים. אני הייתי ילד בששת הימים, ראיתי איך זה קורה. פח, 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 שישה ימים, כולם מרוסקים. איפה, מאיפה צמח האריה הזה? איפה הוא היה לפני כן? פתאום צומח דוד, בתוכנו. צומח בתוכנו דוד המלך, צומח אברהם אבינו, צומח משה רבנו, צומח יהושע, בתוכנו, בנפש, קורה או לא קורה? קורה או לא קורה? קורה או לא קורה? מה צריך לומר? זה תהליך שקורה בתוכנו. פלא, קורה. מה עוד קורה? האדמה שהייתה קדחת, 1800 שנה קדחת, מלאריה, ביצות, שממה. יש לזה תיעודים בלי סוף. פתאום היא הופכת להיות פלא. אחרי המנכ״ל משרד החקלאות, אמר לי, בממוצע בישראל דונם אדמה נותן פי שלוש, בנות פי שלוש עגבניות לדונם.
פי שלוש מלפונים לדונם, פי שלוש תירס לדונם, מאשר כל העולם. זה מהפך. מדהים שכל הנביאים מדברים עליו. והוא קורה. מול עינינו קורה. אי אפשר לפספס אותו. פרה בישראל נותנת ממוצע 12,200 ליטר חלב לשנה. ממוצע עולמי באירופה המתקדמת, 6,000. מהפך! איך זה קורה? מהפרות למדו תנ"ך? מה קרה? נכון? רואים? זה מהפך שקורה, לא היה. אבל כל זה במקביל לכל התהליכים שדיברנו קודם, נכון? יש תהליך שקורה בנו. אפשר לדבר על התהליכים האלה, בנות, לא 5 פרמטרים, 50 פרמטרים. אבל אני אעשה ככה לכמת אותם ב5 פרמטרים. מעמדנו הבינלאומי. אוהבים אותנו, שונאים אותנו? כמה אוהבים, כמה שונאים. באחוזים. 80% שונאים או 80% אוהבים? נו, איפה אנחנו מתאזנים? במדד האנטישמיות הבינלאומי, תשמעו נתונים, לא מהבטן, נתונים. האנטישמיות העולמית עומדת היום על 26%. 26% זה כמובן לא אחיד בכל העולם. ארצות הברית זה 10%. ברשות הפלסטינאית זה 95%. יוון זה 50%. המדינה הכי אנטישמית באירופה זה יוון. צרפת זה 30%, 35%, לא זוכר את המספר. יש מדינות פחות, יש מדינות, ככלל, ככל שהמדינה יותר דמוקרטית, היא פחות אנטישמית. ככל שהיא יותר מתקדמת, היא פחות אנטישמית. ככל שהיא יותר פרימיטיבית, היא יותר אנטישמית. זה הכלל, מה שנקרא כלל אצבע. התהליך במגמת ירידה, במגמת עלייה. תשובה מהבטן? תשובה מהאמת? ברור שהיא ירידה. לפני 80 שנה, בשואה, רק גרמניה? או כל אירופה? ואיפה הייתה ארצות הברית? כשמגיעה אונייה סנט לואיס לארצות הברית, עם ניצולים מאירופה. מה אומרים האמריקאים? חזרו לאירופה. הם חוזרים לאירופה. לא הייתה מדינה אחת בעולם שהסכים לקלוט פליטים יהודים. וליטר, הייתה עבודה קלה. באותה תקופה, באמריקה, יש אוניברסיטאות שלא מכניסות יהודים. נשמע הזוי. לא מדבר על אירופה. אמריקה! ארצות הברית של אמריקה. כשמי שמקדם את כל הכלכלה האמריקאית זה יהודים. מי שמקים את הוליווד זה יהודים. מי שמקים את מרכז הסחר העולמי זה יהודים. מי שמניע את הכלכלה, את ניו יורק, בירת הסחר הבינלאומי, זה יהודים. באוניברסיטה שאיינשטיין לימד בה, היהודי, שם לא היו מקבלים יהודים. איפה אנחנו היום? זה, דיברנו 80 שנה, תיקחו 200 שנה? לפני 200 שנה עוד הייתה אינקוויזיציה. 1816 עוד הייתה אינקוויזיציה. שרפו יהודים חיים במקסיקו. לפני כן,
מי בכלל יכול לדבר? מי יכול לפתוח את הפה? גירוש, תחום מושב ברוסיה. פה היהודים לא יכולים לגור. פרעות תח ותת, פרעות אפ אפ בגרמניה. סופות בנגב ורוסיה. עלילות דם. לפני כן, בר מינן. גירוש יהודים. מה זה גירוש? גירוש יהודי ספרד? מה פירוש גירוש יהודי ספרד? זה לשדוד את כל הרכוש שלהם ולגרש אותם חלקם נטרפים בידי חיות טרף אנושיות או על ארבע. לגשם, לשלג, לקור, למחלות, מה יקרה עם תינוקות? זה לא בקרוון, לא עושים קרוון, לא עולים על מטוס. הולכים ברגל. אף אחד לא מגן עליהם, אין צבא שמגן עליהם, כל השודדים קופצים עליהם. זה גירוש ספרד, זה גירוש פורטוגל, זה גירוש אנגליה, זה גירוש צרפת, זה גירוש איטליה. שם היינו. והעולם? פיסנדלב. צחוק המחייך והפיפיור מוחא כפיים. וזה גם, ובעולם הערבי זה פי אלף יותר גרוע. המצב עלייה או ירידה? ברור? במספרים, שמעתי פעם את נתניהו אומר את זה לפני 5 שנים בעצרת האו"ם, הוא אומר, כשאני הייתי שגריר באו"ם לפני 30 שנה, 80 מדינות היו יחסים בינלאומיים עם ישראל, היום 160. נכון להיום זה כבר 170. זה התהליך. העולם לומד להכיר במעלת עם ישראל. אז אם אתה פותח עיתונים, אתה קורא את ה-BDS. וה-BDS זה בשוליים. המיקום של עם ישראל בעולם, הוא הולך ותופס את מקומו. זה הדבר הרביעי, נכון? כן. ברור. רק שנייה, אני עונה תשובה. פנימה? יש פה שאלה חשובה מאוד, חשוב שנשמע את השאלה. השאלה היא, האם אנחנו אמורים לפעול כלפי חוץ או כלפי פנים? זו השאלה שלך, נכון? ואיך כתוב במבחנים, שתי התשובות נכונות. זאת אומרת, בשלב הראשון זה פנימה. זה מה שאת עושה עכשיו, כן? את לומדת בתוכך, את מתחזקת פנימה בתוכך. בשלב השני, זה נברחו בך כל משפחות האדמה. הודו, כל התפילה מתחילה בהודו להשם, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. זה השלב השני, נכון? אנחנו נמצאים באיזשהו מרקם שהעולם מתקדם, אנחנו מתקדמים, וזה ביחד. ראיתי כעת ספר שיצא, שבין השנים 1848-1948, 30 אנשים ששינו את פני ההיסטוריה האנושית. אלה השנים שאנחנו מדברים עליהם בעיקר, כן? 30 אנשים, מתוך ה-30 אנשים האלה, נגיד איינשטיין, מרקס, כל מיני אנשים בקנה מידה כזה, הבר. למעלה מחצי יהודים. זאת אומרת, הקדמה האנושית מתרחשת עם קטליזטור של העם היהודי. מי המציא את המושג שנקרא בנק? שהוא מניע את כל הכלכלה העולמית. רוטשילד. מי המציא את המושג אשראי שבאמצעותו אתה יכול לפתח את העולם? גאונות פיננסית. אגב, בפרסי נובל, 40% מפרסי נובל בכלכלה ופיננסים זה יהודים. 40%. אנחנו בעולם אפילו לא 4% ולא 0.4%. אנחנו 0.2%. אבל 40% בפיננסים, יהודים. למה? כי עם הפיננסים אתה מנהל את העולם. פלא שהגרמנים אכלו את הראש? מה?
כן? שאלה מאוד חשובה. מתי עוברים מהעבודה פנימה לעבודה החוצה? אנחנו בתהליך כל הזמן, אני חושב. ברור שבשלב הזה של החיים אנחנו בעבודה פנימה. ככל שאנחנו מתעצמים יותר, אנחנו יוצאים החוצה. לאו דווקא החוצה כלפי לונדון, אלא גם החוצה כלפי תל אביב. יש שלב שאת מול עצמך, יש שלב בחיים, בדרך כלל בחתונה, קצת לפני, קצת אחרי, יוצאים מול תל אביב, מול חיפה, מול בתוך העם שלנו, ויש שלב נוסף בחיים שזה מול העולם. זה תהליך, תהליך שהיום אנחנו יותר עסוקים, היום, עולם התורה בימינו, הוא יותר עסוק בפנימה. וזה בסדר, אני חושב. אבל אנחנו צריכים לדעת, במיוחד בתפילות ראש השנה ויום הכיפורים. כל תפילות ראש השנה ויום הכיפורים, הם פנימה או החוצה? פנימה או החוצה? בטח החוצה. כל תפילות ימי חול, הם פנימה או החוצה? לא. תפילת 18 ביום חול, היא פנימה או החוצה? אין בתפילת שחרית, בתפילת 18 של ימי חול, מילה אחת על החוצה. יש מילה אחת אולי. וכל החיים ידעו חסלה. מלבד המשפט הזה, אין בתפילת 18, זה רק על עם ישראל. אתה חונן לאדם דעת, חוננו מאיתך, השיבנו, סלח לנו, לנו. הכל הלכנו. כל תפילת שחרית של ימי חול היא אנחנו. כל תפילת ראש שלם וכיפור זה מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. וידע כל פעול כי אתה, ויבין כל יצור, זה ראש שנה. לא בחינם זה מחולק בכזה, זה לא בטעות, ברור. במעטפת של תפילת 18, אנחנו מדברים על החוצה. הודו להשם, קראו בשמו עודי במאותיו, בכל בני בשר קראו בשמך, לפנות לך כל ראשי הארץ. זה התחלה והסוף של שחרית, נכון? אבל הלב של שחרית, זה אנחנו. המעטפת, גם אומות העולם. בראש שנה ויום כיפור, הלב של התפילה הזה, זה העולם. מה? אני חושב שזה, אנחנו היום פה, היום אנחנו מתפללים על המצב שלנו, אנחנו צריכים לדעת מה היעד. אני חושב שזה הפרש שיש בו הסברים אחרים. כמה הגענו? 14, מה זה 15? מה? מה? תשובה, בטח. יש תהליך תשובה אדיר בעם ישראל, אדיר. אדיר, אני מספר אתכם, אנחנו כבר חודש אלול, אנחנו בסופו. עולם התורה צומח במספרים לא נתפסים. לא רק עולם התורה הדתי, גם עולם התורה הכללי. כן? אבל מספרים לא נתפסים. במספר אחד קטן, סיפרתי פעם, אני חוזר על זה עכשיו, לפני 75 שנה, בקום המדינה, סיפר לי הרב רוזנטל, היה אב בדין בחיפה, עליו השלום, אומר לי, היו מספר בחורי ישיבה בכל הארץ, ממטולה עד אילת, 100. אמא שלי סיפרה לי, שכשהיא התחתנה עם אבא שלי, אמרו לה, השתגעת? התחתן לבחור ישיבה? כך אמרו לה. למזלי, לא שמעה להם. ולמזלה, ולמזל עם ישראל, כן? אבל זה מה שאמרו לה. היום יש בארץ ישראל למעלה מ-100,000 בחורי ישיבה. גדלנו במספרים פי 10, מ-600,000, 650,000, ל-6.5 מיליון, פי 10. מספר לומדי התורה גדל פי 1,000. בלי פרופורציה. ברור, גם בעולם החילוני יש צמאון גדול, מחר, יש לי רצף שיעורים בצפון תל אביב.
הם אמרו לי, הרב, אולי תעזוב את צפת, תבוא לגור פה. אני שוקל. הרבנית לא מסכימה. אבל הצמאון הוא לא רק בבני ברק, רבתי. יש תהליך בעם של צמאון. יש זה הפרי, יש גם קליפות. כמו כל מה שדיברנו. וזה למעשה סיום השיעור עכשיו, כן? יש לנו קצת שאלות, אבל השיעור ברור. חמש דברים דיברנו על המהפך החומרי של העולם. חמש דברים על המהפך החברתי של העולם, הרוחני. חמש דברים בעם ישראל. כולם קוראים בתוך 180 שנה. בתאריך שהזוהר אומר, נפתחים שערי חוכמה, גם שלנו. הכל תחת הכותרת, נפתחים שערי חוכמה. שאלות. את צודקת שיש לנו בחברה שלנו סוג של שיעבוד, אבל בסך הכל, המצב שלך היום, שאת אומרת, סיעה משועבדת, את לא משועבדת. בעובדה, את פה. רגע. בעובדה, את פה, ובעובדה, כולנו מעדיפים להיות פה, ולא עבדים. ברור שיש עוד שלב לצאת שאת זאת אומרת, אתה נכון, יש שיעבוד לפרסומת, שיעבוד לנטפליק, שיעבוד לשיעבוד רוחני כזה או אחר, אבל זה הרבה יותר בדקות מאשר השיעבוד ההוא, שהאדון מצליף לך עם השוט. שיעבוד רוחני הוא, ברור שהוא הרבה יותר משמעותי, אבל אין ספק שהמצב היום הוא בערך פי מיליון יותר טוב ממה שהיה לפני 200 שנה. גם פים, גם רוחנית, מה זה? כשהיינו באירופה, משובדים לאירופה, יהודים התבוללו, יהודים התנצרו, התאסלמו, זה יותר טוב. נעבדו מעם ישראל, מה זה יותר טוב? כשאתה משוחרר, זה אחרת. ברור שיש עדיין השפעות מתרבות המערב. אבל אי אפשר להשוות את השיעבוד הנוכחי של היום שהוא קיים. שלא מתעלם ממנו. אבל יש לנו כלים להתמודד איתו, הוא בידיים שלנו, וכשאני משועבד לאיזה פריץ, לאיזה פחה טורקי, או לאיזה צער רוסי, איבן היום. להיות משועבד לאיבן היום, זה טירוף. איבן היום החליט שהוא לוקח, לא יודע, סתם אני אומר, אחד מהצארים עד לפני 110 שנים, הוא מחליט שכל הילדים היהודים, מבני 5 ומעלה, או חצי מהם, הם מגויסים לצבא של הצאר. מה קורה להם בצבא הצאר? זה עובדה. אז ברוסיה חי חצי מעם ישראל. חצי מהילדים לוקחים אותם לצבא הרוסי, חצי מהם מתים ממכות. והחצי השני אוכל טרפות ונבלות וגדול כמו רוסי. זה יותר טוב? זה מה שהיה. זה מה שהיה. ומה היה במרוקו? יותר גרוע. ומה היה בתימן? כל היהודים התימנים מחויבים לנקות את הביוב של המוסלמים. יותר טוב? כל ילד יהודי שהוא יתום, נחטף, נהיית מוסלמי, ומעשים אותו בעל כוחו. יותר טוב? יותר טוב? יותר טוב? לא מכיר את זה. הרב קוק לא אומר את זה, אני נשבע לך לא אומר דבר כזה. מה הוא אומר? שיותר טוב היה שמה? אני מסכים איתך שצריך להשתחרר מהשיעבוד הרוחני, אבל אי אפשר לאבד פרופורציות.
שם היה יותר גרוע, זה הייתה גלות, נקודה. לא הייתה יותר טובה. לא ברוסיה, לא באירופה, לא באיראן, לא בעיראק. פרוד יותר טוב? פרעות תרפת יותר טוב? מה? לא הבנתי. יותר טוב? יותר טוב? תנו לו לענות. ברור שיש שעבוד רוחני, שצריכים להשתרע, אני מסכים איתך, אבל פרופורציה. כן. שאלות? כן. שתהיי פרופסור צדיקה. שתהיי פרופסור עם 10 ילדים. אפשר. אפשר, אפשר, אפשר. וגם אם לא תהיי פרופסור, תהיי דוקטור, זה גם בסדר. כי עדיף להיות דוקטור עם 10 ילדים ובית מלא חיים מאשר פרופסור עם בת זוג לסבית. מה? יש מקום, מדעי החברה, ודאי. אבל מדעי הטבע, לא? מדעי החברה, אל תלמידי תנ"ך באוניברסיטה, ואל תלמידי תלמוד באוניברסיטה. תלמוד תלמידי במדרשה, ותנ"ך תלמידי במדרשה. רפואה, תלמידי באוניברסיטה. יש דברים שהם נכונים, יש דברים שהם לא, צריך ללמוד. פסיכולוגיה היא, יש לה כלים מדעיים, מדעי הטבע, היא לא מדעי החברה. כן. כן, בשביל זה אני פה. כתחילה שווה לכתחילה. ככה הרב אליהו אמר לנו. לכתחילה שווה לכתחילה. יהיה יותר. איך יהיו נביאות? אם היא תהיה בורה ואמרצית. אם יואל אומר שיהיה בעם ישראל 60 ריבון נביאות, איך תהיו נביאות אם אתם תהיו בורות? לא תהיו במדרשה? אתם במדרשה כדי להיות... כדי להיות? כדי להיות? בלי ללמוד תהיה נביאה? אין צ'אנס. תודה רבה לכם. שנה טובה. הרבה ברכה. הרבה הצלחה. הרבה חוכמה. הרבה פיקחות. הרבה טהרה. הרבה קדושה. הרבה שמחה. הרבה טוב. הרבה אור. גאולה שלמה. שנה טובה מתוקה.